כן. בוקר טוב. היי, בוקר טוב. טוב. איזה כיף שבאתם. כיף לנו, וכיף לנו שנמצאת איתנו פה רוזין רוזנבלום, המדהימה. בוקר טוב. המדהימים. מהמדריך לכתיבה שיווקית אפקטיבית. ואנחנו וידאו בייקרי, אם אתם לא מכירים, יובל ועדי רפאלי. אנחנו מלמדים שיווק בווידאו, אנחנו עושים הפקות של וידאו שיווקי. ובאנו היום לדבר על איך לכתוב תסריט שיווקי שמביא לכם המוני המוני צופים. ואנחנו גם בדרך נספר לכם כל מיני טעויות נפוצות שאנשים עושים בלי להזכיר שמות, ושאתם תדעו להימנע מהם בפעם הבאה. יש לנו בסוף המון פרסים שווים שאתם הולכים לקבל, וטיפ מיליון דולר מבטיח. מיליון דולר. כן, מיליון דולר. ואנחנו הולכים תכף להראות לכם גם סרטון ויראלי כמו בכל תוכנית שלנו, ולהבין קצת למה הוא ויראלי ומה, איך אולי גם אתם יכולים להשתמש בטכניקות האלה. שנתחיל? כן. יאללה. קודם כל בוא נציג את רוזין. הצגנו אותה, לא הצגנו... רוזין תסביר על עצמה אולי נשפט, כן. רוזין רוזנבלום, המדריך לכתיבה שיווקית אפקטיבית. וכמובן אפשר שלא להחמיא לכם, אני עובדת עם וידאו בייקרי, הם אחראים על ההפקות של הסרטונים שלי. נכון, אבל התוכן המדהים הוא שלך. בסדר, זה בסדר. בגלל זה התכנסנו כאן סביב השולחן כדי... יאללה, אז בואו נתחיל לדרך. מעולה, מעולה. אז נתחיל תמיד, כמו שאנחנו מתחילים, בככה לשבור את הקרח, להיכנס לעניינים. בואו נראה לכם איזשהו סרטון קטן שהכנו לכם. קודם כל, הקדמה קטנה. הקדמה קטנה, אנחנו נמצאים פה בדף היוטיוב, בערוץ היוטיוב של Old Spice. בואו נעשה אפילו ככה, נראה אותנו קצת. ערוץ היוטיוב של Old Spice, כן. ו-Old Spice בעצם עשו דבר מאוד מאוד מהפכני. אני מקווה ש... זאת אומרת, בוודאי שמעתם על זה, אבל אנחנו ניכנס פה טיפה להבין מה קרה פה בכל הסיפור הזה. הם התחילו את הקמפיין שלהם בכלל דרך טוויטר. הרוב הקמפיין בעצם התנהל בטוויטר, כשהם העלו סרטון אחד שהוא היה הסרטון המרכזי. בואו נצפה בו רגע. שימו לב למספר הצפיות. רגע, נראה לכם. כמעט 20 מיליון צפיות בסרטון אחד. פשוט מדהים. שפו ל-Old Spice. בואו נסתכל. Hello, ladies. How are you? Fantastic. Does your man look like me? No. Can he smell like me? Yes. Should he use Old Spice body wash? I don't know. Do you like the smell of adventure? Do you want a man who smells like he can bake you a gourmet cake in the dream kitchen he built for you with his own hands? Of course you do. Swan dive into the best night of your life. So, ladies, should your man smell like an Old Spice man? You tell me. טוב, אז זה אחד הסרטונים של Old Spice, הם העלו כמה כאלה. בעצם, ומה שמעניין אותנו זה... פילי? שומעים אותי? אוקיי. זה אחד הסרטונים של Old Spice, הם העלו כמה סרטונים כאלה. ובעצם הקמפיין התחיל מהסיפור הזה, ואנחנו בחרנו להראות אותו פה, למרות שלא, להרבה מכם הוא בטח לא חדש, אבל בגלל שבעצם המהות של הקמפיין הזה הייתה כתיבה שיווקית, הייתה איזשהו תסריט שעבר חזק מאוד לאורך כל הסרטונים שלהם, של אותו גבר כהה אור שרירי לחלוטין, שעושה כל מיני דברים. ההפקות שלהם כמובן, של הסרטונים האלה, מאוד מאוד מושקעות, ואתם, זאת אומרת, לא דווקא שאתם מחר בבוקר יכולים ללכת ולהפיק באותה רמה של הפקה. העניין הוא שזה באמת לא ממש משנה. זה באמת לא ממש משנה, בגלל שתיקחו עכשיו את הסרטון הזה שראינו,
יכולנו לעשות אותו למשל בלי כל המעברים המגניבים האלה שהוקם מתוך החול, אלא במקטעים שבהם אתם מצולמים בצורה אחת, בצורה שנייה, בצורה שלישית, או אפילו יותר פשוט, בתמונות סטילס. יכול היה הבחור לקחת, לצלם את עצמו פעם אחת מנגן, פעם אחת זה, ולעשות מעברים בין התמונות. או אפילו יותר פשוט מזה, למצוא את התמונות האלה בתוך איזשהו מאגר תמונות, ולהראות פשוט, הנה מישהו מנגן, הנה מישהו זה. זאת אומרת, מה שחשוב פה באמת זה הרעיון, ולא רמת ההפקה. וזה מה שניצח פה את המערכה הזאת. כמובן שבתור אולד ספייס הם גם הרשו לעצמם להפיק את זה, אבל אתם לגמרי לא חייבים, וזה לא דווקא הדגש פה. מילה קטנה על טוויסט שהם עשו החברים האלה, הוא שהם אחר כך הם קיבלו מלא תגובות בטוויטר על הסרטונים שלהם, ומה שהם עשו, אני אראה לכם עכשיו, נראה סרטון נוסף. רגע, צריך לראות סרטון נוסף בשביל לראות, רגע. כן, שנייה אחת. אפשר לראות? כן, רגע. Big fan. Smiley face emoticon. Thank you, my friend. And thank you for the new Gillette Pro Glide razor, which is more like gliding than shaving on my whisker hairs, which are more like pillars of the Parthenon or the fuselage of a large, expensive space vehicle than hair. This has in no way been a cross promotion for an affiliated Old Spice sister company. That would be in poor taste. Okay. Back. זה הבחור, אותו בחור שראינו אותו קודם בסרטון, כשהוא עושה כל מיני פעלולים וכו', כשהוא בעצם עונה לחבר'ה מג'ילט שכתבו לו בטוויטר איזושהי הודעה. אז החבר'ה מג'ילט כתבו לו כל הכבוד, זה משהו, הוא, תמיד בהתחלה הוא מתחיל מלצטט מה כתבו לו בטוויטר, ואז הוא עונה להם וממש נותן תוכן מעניין שמתייחס ספציפית לדברים שלהם. והוא עונה פה להמון המון אנשים סלבס ולא וכל מיני אנשים, בעיקר מפורסמים האמת. והרעיון מאחורי זה, ושוב, יש פה, הדבר המיוחד הוא רעיון, כי בסרטונים של התגובות הם לא מושקעים ולא מופקים ולא כלום, עומד הבן אדם ומדבר. הוא לא מסימה. כן, אבל אני חושבת שאחד השוסים היה שהוא עונה להם מאוד מאוד מהר, הוא מגיב מאוד מהר לצ'אטים. נכון. זאת אומרת, אני חושבת שאני שמעתי, אני לא יודעת אם זה נכון, שמה שהם עשו, הם פשוט החזיקו אותו בתוך האולפן איזה כמה ימים, איזה יומיים, שלושה, שבוע, לא יודעת כמה. אגדה נחמדה. כן, וכל זה שעלו דברים, ואני לא חושבת שהוא מגיב רק לסלבסטי. כן, אני ראיתי פעם תגובה שלו למישהי שכתבה משהו נגד הקמפיין. כאילו משהו שלא, אני לא זוכרת, קשור לבעלה או משהו, והוא התחיל להגיד, אולי בעלך הוא ככה וככה, אבל אני ככה, ממש חמוד. והם כאילו לקחו את הרעיון והחליטו אנחנו עושים, ותקעו את הבן אדם שבוע באולפן, והגיבו מאוד מאוד מהר לזה, וזה עשתה חשיפה מדהימה, ממש. זהו, אבל נעבור לתוכן שלנו. כן, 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 ונעבור לתוכן שלנו. אוקיי. בקשר לצ'אט, מי שרוצה להצטרף לצ'אט ולא יודע, יש כפתור אדום מתחת למסך שכתוב sign in and chat, נכון? sign in? כן, sign in and chat, בדיוק. אז תלחצו כדי להצטרף לצ'אט ותוכלו לכתוב דברים. אתם יכולים לשאול שאלות, אנחנו ממש ממש נשתדל להתייחס, תגובות, כל דבר, בסדר? אתם חלק מהשידור, חלק ממה שקורה פה, ואנחנו נשמח אם תגיד לי. ברור. לגמרי. אולד ספייס. כן. יופי, ונעבור לנושא שלנו. כן, הנושא המרכזי. יפה. אז הנושא המרכזי שלנו זה בעצם כל העניין הזה של כתיבת תסריט שיווקי, שזה משהו שהרבה אנשים טיפה מדלגים על השלב הזה שהם באים לעשות וידאו. אז קודם כל, מי שכבר הבין שוידאו זה כלי מעולה והוא רוצה להשתמש בו בעסק שלו, זה סבבה, זה שלב ראשון. השלב השני זה לקחת שנייה אחת לפני שלוקחים את המצלמה ורצים ומצלמים, כמה דקות של חשיבה של מה שאנחנו רוצים לשים בעצם בתוך הסרט. והשאלה הראשונה ש... או שניכנס לסוגי הסרטים? לא, בוא נגיד ככה. קודם כל, על מה... הדבר הכי חשוב זה מה המטרה, כשאתם באים לצלם סרט, מה מטרת הסרט? מה אתם רוצים שיקרה בעקבות הסרט? אם זה אתם רוצים שאנשים יירשמו לרשימת תפוצה,
אם אתם רוצים שאנשים יגיעו לראות אתכם באתר, אם זה מוצר שאתם רוצים שאנשים ידעו בכלל שהוא קיים. זאת אומרת, לכל סרט צריך להיות איזושהי מטרה, אחת. בסדר, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לחדד אותו, ואנחנו בטח נדבר על זה עוד... אני רוצה להרחיב על זה, אם אפשר רק טיפה, כי זה בכל פעילות שיווקית בכלל, לא ניכנס לזה, זה לא המקום. סרט כמו כל מהלך שיווקי שלכם, בפעילות שלכם השיווקית, אתם לא עוסקים בשיווק מותגי. ולא עושים סרט תדמית, אוקיי? סרט שאין לו בסוף הנאה לפעולה או מטרה מסוימת. זאת אומרת, זו יכולה להיות הנאה לפעולה חינמית, או הנאה לפעולה בתשלום, או הנאה לפעולה להרשמה לקבלת קורס, טיפים וכדומה. כאילו זה לא צריך להיות דומה לפרסומות בערוץ 2. ממש לא, ממש לא. כן, זה מאוד מאוד חשוב לחדד שאתם לא עושים סרטי תדמית. לשמם. אוקיי, התדמית נבנית עם הזמן. אבל לא משקיעים את הזמן, את האנרגיה השיווקית והכל, ולעשות סרט שהמטרה שלו הוא מגניבות וחשיפה בזה. צריכה להיות מטרה לסרט. המגניבות זה משהו שבאמת כדאי להשתמש בו, אבל צריך לזכור טוב טוב מה המטרה של הסרט. כן, בוודאי. ומילה קטנה על מיתוג, בדרך כלל עסקים ככה, יחסית בתחילת הדרך, הם רוצים, כאילו, הרצון הגדול שלהם זה להיות... קוקה קולה, לא יודע, משהו מאוד מאוד גדול ומאוד מפורסם, ובאמת משקיעים הרבה בפרסום, שזה משהו... אני רוצה להיות ארסי קולה. ארסי קולה. ארסי קולה. שימו לב מדהים. אז מוצרים שיכולים לעשות שיווק מותגי, הם מוצרים שנמצאים בכל מקום ובכל זמן, כמו קוקה קולה נגיד, שאתם יכולים בכל רגע נתון במשך היום, ואיפה שאתם נמצאים בעולם כמעט, אתם יכולים להשיג את הקוקה קולה. אז הם לא צריכים להגיד, ליצירת קשר או לקניית קוקה קולה, תעשו ככה וככה. אין להם צורך בזה. אבל אנחנו, בתור עסקים קטנים או בינונים, אנחנו כן צריכים, אנחנו לא נמצאים בכל מקום. זאת אומרת, אם תהיו עכשיו בסין, אנחנו לא נהיה שם. או... האמת שיכולים להיות שם, לא משנה. אם נורא רוצים. אבל אתם צריכים להביא את הלקוחות אליכם, וזה משהו שאנחנו רוצים שזה יהיה אחת המטרות של הסרט. רגע, אני רוצה רגע להפריע לכם שנייה, סליחה. אתה מפריע. קצת נושא אחר. מעל החלום של השידור יש לכם כפתור שנקרא share. אתם ממש מוזמנים להשתמש בו. וללחוץ ולהזמין אנשים אחרים שיצטרפו לשידור, מי שלא יודע ולא מכיר, שפשוט שייר טאק נכנסים עכשיו, אז אתם לוחצים על הכפתור שייר וקלק קלק וזהו. אז... יובל, אתה חד פעמי, אתה יודע? חד פעמי, באמת. מה זאת אומרת? להשתמש ולזרוק? לא, זה תמיד שואלים אותי, כשאני אומרת, כבר קראתי, שמעתי לכם, אמרתי אחת פעמים, ואז מי שאל אותי, מה זאת אומרת? נהפוך הוא, זה כאילו... זו מחמאה, זאת אומרת, זה... אין עוד כמה. One of a kind. One of a kind. One of a kind. תודה רבה. זהו, זה משתמע לא טוב. זה משתמע. יוניק, יוניק. כאילו, יצא לך יציאה טובה, אבל זהו, זה חד פעמי. לא, לא. זה לא... יוניק. אוקיי, התכוונתי להחמיא ותראו הסתבר. בואו נמשיך. בסדר, זה גם דוגמה טובה. כן. כאילו, ללשים לב לפעמים מילים שנראים לכם, גם לך אולי. נכון. כאילו, יכול להיות שאיפשהו בעולם שלך זה מתקבל ככה, אבל אולי אצל רוב האנשים זה מתקבל אחרת. וזה משהו שחשוב לשים לב, כי זה יכול ליצור מרחק מאוד גדול. נכון. כמו שפה, התכוונת לתת מחמאה וזה יצא משהו, זאת אומרת, לא שלקחנו את זה, זה באופן הומוריסטי, אבל כן, זה ממש יכול לקרות. נכון. לתסריטים. נכון. זה חשוב, זה חשוב מאוד... נגיד, אני הייתי מציעה כשאתם כותבים כתסריט, למרות שזו הצעה שאמורה להיות בסוף השידור הזה, שברגע שכתבתם איזשהו תסריט, תשלחו לאיזה שניים, שלושה חברים שיעברו על זה ויקראו ויתנו לכם חוות דעת כנה. תמצאו אנשים שלא יגידו לכם, וואי, זה מדהים, זה יפה, זה יפה. תמצאו אנשים שאתם סומכים על הדעה שלהם והם יכולים להיות כנים איתכם ולהגיד לכם, זה עובד, זה לא עובד, זה מוכר, זה לא מוכר, זה מתאים, זה לא מתאים. תעשו את זה. זה הרבה פעמים ממש יכול לכוון אתכם למה שאתם צריכים. ולאן שאתם רוצים להגיע. ואפרופו, אם יש לכם תסריטים שאתם רוצים שנסתכל עליהם עכשיו, או סרטונים שאתם רוצים שנסתכל עליהם עכשיו בשידור, אז תשלחו לנו בצ'אט גם, בנוסף כמובן לשני דברים של מיטל ותמר שאנחנו נצפה בהם עוד מעט ונסתכל. אתם מוזמנים לשלוח, לא מבטיחים שנצליח לצפות בהכל, אבל אנחנו ננסה.
אוקיי, אולי ניכנס קצת לסוגי תסריטים. כן, סוגי תסריטים, כשאנחנו מדברים על סוגי תסריטים, אנחנו מדברים בעולם השיווקי בעיקר נמקד. נכון, בעולם השיווקי, בוא נגיד לעסקים. אז את מוזמנת להוסיף, קודם כל יש את התסריט הבסיסי, שבעל העסק, או, ותכף נדבר על טוויסטים, אני עושה לכם פרומו, בעל העסק עומד מול המצלמה ומדבר, רקע, כרגע אנחנו לא נכנסים לזה, מדבר למצלמה ומזמין או להרשמה, למילוי טופס הרשמה שנמצא בצד או למטה לקבלת משהו, נכון? לא, אבל בוא נדבר, הסוג של הסרט, סרט שבן אדם מצולם יכול להיות סרט טיפים שהוא רוצה לתת, איזשהו מידע או הדרכה או דברים כאלה, יכול להיות סרט שאפשר לשים כשמישהו נכנס לאתר, אז סרט שמסביר נכון. על השירות, על האתר, על האפשרויות, לא יודעת, משהו כזה. זאת אומרת, גם בעניין, אנחנו קוראים לזה טוקינג הד. טוקינג הד, אוקיי, זה אני לא הכי מדויק. והוא נותן אינפורמציה. ומה שמעביר העניין הזה של הטוקינג הד זה כל העניין הזה של שיווק אישי. שבעצם אתם לומדים להכיר את בעל העסק עצמו, שהוא המהות והלב של העסק. וזה מה ש... זה אחד הדברים שמייחדים אותו מעל כל שאר העסקים שהם באותו תחום. אבל אני רוצה פה לחדד, כי מה שאמרנו קודם זה חשוב, אני הנודניקית. הטוקינג הד במקרה שלנו, של עסקים קטנים, הוא לא, באתר זה אכן, כאן נמצא הקטגוריה הזו וזה, עדיין צריך להיות מוצמד אליו, זאת אומרת, בתסריט עצמו, ענה לפעולה כלשהי, אוקיי? זאת אומרת, זה חשוב מאוד מאוד לזכור. נכון, נכון, תכף נגיע להנאה לפעולה. אנחנו מדברים בהתחלה, כן, על כל, מבחינתי, כל סרטים... כל טוקינג, כל סרט. לא, גם לא טוקינג, כל סרט, כשאנחנו מדברים עליו היום, תהיה לו, מבחינתי, הנאה לפעולה. המטרה זה הנאה לפעולה. בסדר? אז זה שזה טוקינג יד, זה חלק מזה, אבל זה גם חלק מכל אחד הדברים הבאים שנגיד. עכשיו, מי שלא רוצה להצטלם, עוד לא מרגיש נוח, אני מאוד ממליצה לעשות את זה, אבל מי שנגיד עוד לא הגיע לזה, הדבר הבא שהוא מאוד מאוד אפקטיבי ומאוד קל לעשות, זה נקרא סרט פאורפוינט. מצגת. זה לא חייב להיות בפאורפוינט, כן. יש הבדל בין מצגת לבין סרט מצגת. לא, אני אומרת סרט אבל, מצגת. כן, סרט, נגיד סרט מצגת. כן. אז שזה בעצם סרט שהוא כולו עשוי משקופיות, שקופיות, שקופיות שעשיתם בפאורפוינט או בתוכנה אחרת, נגיד במחשב, ואתם מעבירים הרבה מאוד מידע שהוא כתוב ומוכן, אם אפשר עם רקע, עם רקע מוזיקלי ברקע, או עם סאונד שלכם, עם דיבור שלכם, הדרכה, אם אתם מקריאים את מה שכתוב. הדברים האלה מאוד מאוד אפקטיביים, מאוד זולים. נכון, את עשית את ה... כן, החוק הסיציליאני, הסרט של החוק הסיציליאני זה בעצם סרט שמבוסס על מצגת, אוקיי? עכשיו, בוא נדבר על יתרונות וחסרונות בעניין הזה. חיסרון במחאות, שאין את הבן אדם, אין את האישיות מאחורה, כמו שיש בטוקינג הד, קרא לזה. אז אין לנו פה את המגע האישי, ולכן צריכים לפצות על זה במשהו באמת, באמת יחסית, או מאוד מושך, או מאוד בעל ערך, או מאוד משהו. צריך להיות, בכל סרט שאנחנו עושים, צריך להיות ציר אחד שהוא נורא חזק. אז אם זה בטוקינג הד, שהמגע האישי יבוא מאוד מאוד טוב, משהו בקשר הבלתי אמצעי. אם זה סרט מצגת, לחשוב על משהו בעל ערך שבגללו בחרנו לעשות סרט מצגת. אם זה להעביר הדרכה, סרט מצגת זה מעולה להעביר הדרכה. וכמובן בסרט מצגת, כשאנחנו נכנסים עכשיו לעניין של תסריט, ובכלל בכל סרט, יש כמה מרכיבים, אנחנו תכף ניכנס לזה, אלא אם כן את רוצה להוסיף על עוד סוגי סרטים. בוא נעבור, כן, בוא אני אעשה, נעבור ככה מהר באמת, כדי שנוכל להגיע לתוכן שלשמה התכנסנו פה. כן, אני רק רוצה מילה על הסרט מצגת. אנחנו היינו בהרצאה של הרלן קינשטיין לפני שבוע-שבועיים, הרצאה מאלפת, הוא הרצה בכנס של איתי פז, אבל עשינו סדנה. שהוא מומחה לעשיית כסף מוידאו. והוא אומר שהיום הוידאו שמייצר הכי הרבה כסף הוא מצגות, וידאו מצגת. אותנו זה עדים, אבל זה פשוט מדהים וזה משמח אותנו מאוד, כי זה אומר בעצם שכל אחד, גם אתם יכולים לקחת מצגת, לסדר, לעשות לזה, אגב, פשוט מאוד מתוך הפאורפוינט, שמירה בשם או ייצור,
ויוצא לכם סרטון, עדיף, זאת אומרת, אפשר להוסיף לו קצת מוזיקה, להוסיף קצת דברים, אבל... וזה נותן את האפקט. אז... כן, זה יופי של דבר. כן. נעבור ככה טיפה על כל מיני דברים אחרים שאפשר לעשות. קודם כל, בהקשר של פאורפוינט, אפשר לעשות סרט שלם שהוא כולו מבוסס על תמונות סטילס, תמונות שאפשר או לקנות או שאתם צילמתם, ולעשות עליהם את ההשלכה של מה שאתם רוצים, ואנחנו ניכנס לזה תכף. ואפילו נראה בסוף טיפ. חבל הזמן בעניין נכון, הזה. נכון, יש לנו טיפ מדהים על איך אפשר לעשות את זה בחינם, סוף הדרך, ממש. שווה. אפשר לעשות, מאוד חשוב, סרט של, אנחנו קוראים לזה סרט עדויות, זה סרט של לקוחות שממליצים עליכם, יש לזה עוצמה מטורפת. עכשיו, יש את הסרט עדויות שזה עדות אחת שבן אדם מגיע ואומר, היה לי מדהים, היה לי זה, הייתי ובאתי ועשו לי ו... זה סבבה, ואפשר לעשות סרט שמרכז ככה כמה עדויות ורק את הפנינים שלהם, ואז אתם גם הצופים, זה מעניין להם, וזה כל הערך הוא פשוט מרוכז, וזה יוצא כמו פצצה מרוכזת, זה הרבה יותר חזק חברתית. נכון. רגע, בעניין הזה של העדויות, הנטייה הטבעית היא אוקיי לראות עדות אחת ואחרי זה שנייה ואחרי זה שלישית. אפשר לפרק כל עדות אפילו לכמה חלקים אחרי שערכנו אותה והבן דיבר רבע שעה, אנחנו לוקחים מזה דקה, אבל את זה לחלק לשלושה חלקים של כל אחד 15 שניות ולסדר את זה בצורה שמדברים, לחבר את התוכן של הנושא. כן, זאת אומרת, פה הם מדברים על המגע האישי, פה הם מדברים על המקצועיות של הבן אדם, פה וכולי, ואז זה יוצא באמת טק, טק, טק. אפשר לראות דוגמה של זה, אני חושב, בסרטון שעשינו ליעל גלאזר מיופ לאיבי. נכון, שזה דוגמה לסרט שהוא סרט על מוצר, משולב עם סרט עדויות. משולב עם עדויות. ונעבור הלאה. באתר שלנו יש בסרטים שעשה כן, אני רוצה להגיד משהו בעניין, שבעיקרון כדי לצאת לדרך, וזה תמיד הנר לרגליי ולעשות, אז אנחנו אומרים לכם פורמטים, סרט עדויות, סרט טוקינג הד, אהבתי את זה מאוד, לא הכרתי את המושג ככה. וכדומה. ברגע שאתם רוכשים ביטחון ועושים, אתם יכולים להתחיל לשחק בין הז'אנרים, אוקיי? לשלב בין סרט עדויות סרט מכירה. אתם יכולים שהסרט עדויות לא יהיה בצורה של טוקינג הד, אלא יהיה בצורה של אולי מצגת. זאת אומרת, אתם מתחילים לרכוש ביטחון ולהתחיל לשחק עם הז'אנרים, ואז בסרט עדויות, כמו שיובל אומר, מדהים, באמת לחלק את זה שאותה עדות של אותו בן אדם במקום שהיא תבוא רציף, אתם רושמים, אני מקווה את כל הדברים האלה, כן? כן, אנחנו לא זוכרים אחר כך. אז במקום שהיא תבוא רציף, אפשר לקטוע את העדות, בין אם לפי קטגוריות, זאת אומרת, כמו שאמרת, ובין אם אפשר לעשות כזה שקוטעים את העדות, ובעצם יוצא שכל אדם משלים את המילים של השני, ויוצא כאילו משהו רציף, אבל שבעצם נאמר על ידי השני ברורה. כן, כן. כן, אוקיי, כאילו, היא מאוד מיוחדת, נניח, אוקיי? כל אחד אומר משהו ויוצא משפט ברור. יש לנו גם דוגמה לזה, האמת. חשוב שקודם כל תעשו ואז תעיזו לשחק. יש פה הרבה משחק של עריכה, שאנחנו נדבר על זה אחר כך, מה התרומה של זה לתסריט. יש פה הרבה משחק של עריכה, אבל היום, באמת עם תוכנות שקיימות בשוק, אפשר לעשות את זה בנחמדות כל עוד יש לכם רעיון וציר. יופי. הבמה שלכם. טוב, יש עוד, האמת היא שיש עוד הרבה סוגי סרטים, אז אני רק אקריא את זה ברשימה ואנחנו לא ניכנס אליהם, ובטח יש עוד ששכחתי. יש סרט שהוא עשוי כולו מקליפים. זה גם טיפ שלמדנו מארלן בעצם. אז זה שווה להגיד להם. כן. אנחנו בסוף ניתן לכם את כל הלינקים של כל הדברים, אבל יש אתר שנקרא פונט פייף, שאפשר לקנות בו, ויש עוד אתרים אחרים גם שאפשר, אבל שם זה נראה לי יחסית זול, שאפשר לקנות פשוט קטעים שלמים של וידאו, מאוד מאוד יפים, ואתם יכולים למצוא את הדברים שמדברים אליכם ולמסר שאתם רוצים, להרכיב אפילו כמה סרטונים כאלה ביחד, וליצור סרט בלי שאתם מצולמים. אז כן, אז זה יעלה לכם כמה עשרות דולרים, אבל יש לכם סרט שהוא פצצה, והסרט הזה מכניס כסף. זה ממש, אתם יכולים ליצור סרט עם התוכן הנכון ועם התסריט הנכון, להניע אנשים לפעולה, להירשם לאיזושהי תפוצה שמוכרת להם משהו בסוף. עכשיו, ארלן עושה את זה באופן סיסטמטי, יש לו הרבה מאוד אתרים, שלכולם יש וידאו באתר, יש כזה של הרשמה, שהוידאו מניע להרשמה. כן, ההרשמה, אני מנחשת שמעבירה איזושהי תפוצה פעם פעמיים, ומציעה למחירה, והוא פשוט לא מפסיק לעשות כסף,
והוא לא נוגע בזה. כאילו, זה אתרים שיושבים שם, כמו נדלן, כמו איזה בית שקנית ויש לך זה, ומניב לך כסף. זה מה שהוא עושה. כן, אבל אני לא בטוחה שהוא לא נוגע בזה. לא. זאת אומרת, אני מניחה שהוא מחדש סרטים ו... כן, אבל יש לו הרבה מאוד אתרים וכל אחד בתוכן אחר, וברור שהוא חייב שהערך גם יהיה... ברור. טוב, אבל... זה פשוט עובד, זה מדהים. שנייה, תן לי לסיים את הרשימה. כן. יש סרטי ראיונות, שזה פשוט סדרה של ראיונות שאתם יכולים לעשות עם אנשים, שכמו שאנחנו עושים פה בשידור, שאני כל פעם אנחנו מביאים מומחה אחר לתחום אחר, אבל הכל רלוונטי באמת למהות שלנו, שזה שיווק בווידאו, ואיך עושים וידאו טוב וכל הדברים האלה. אז גם אתם יכולים ללכת ולהתחיל ליצור שיתופי פעולה עם אנשים שקובעים בתחום שלהם, וזה סרט בפני עצמו. יש סרט מחירה, שזה ממש אחרי שאנשים קיבלו מכם דבירות. הסרט שממש אתם מוכרים, כמו המכתב מחירה שבסופו אנשים קונים, אותו דבר אפשר לעשות בווידאו, זה ממש עובד מולה. כן, זה פחות פופולרי עדיין בארץ, אני שמתי לב. שזה בדיוק הזמן להתחיל לעשות את זה. זה בדיוק. במקום דף מחירה, לעשות את זה, ואני רואה את זה הרבה בחול עכשיו. ומה שעכשיו נכנס טרנד חדש, וזה מדהים, אולי את התחלת אותו באמת, אבל... אני אם לא את. אבל זה סרטי השקה, זה כשיוצאים להשקה עם מוצר חדש, לעשות וידאו, כל אחד לפי השלב שהוא שם את זה, אבל זה... לא, סרטי השקה אני לא המצאתי, אבל לא, אני לא המצאתי, זה פנה, אבל אני פשוט לא המצאת, אבל אחרייך קרו הרבה, כאילו, בזמן, כטרנד, לא כהמצאה. יש עוד המון כישרונות חבויים בין הצופים, חלקם כבר גילינו, שאתה יודע, אני רוצה להגיד משהו, בעניין של יצירתיות, אני רוצה לתת לכם טיפ. once משחררים את הפקק, בהתחלה לא משתחרר לאט, אבל ברגע שמשחררים, תופסים כזה ביטחון ואין, נפתח משהו, ואני באמת מאמינה בזה, זאת אומרת, לגמרי מאמינה בזה, שזה יושב שם רדום וזה קיים, ברגע שמשחררים את זה, קצת גם מוכשים כלים וידע, רואים מפעם לפעם מזין יותר פשוט ו... יופי, אני רוצה רגע להתייחס לצ'אט, ברשותכם. אוקיי, בטח. קודם כל, אליזה שליסל שואלת... אולי בן ארי אומר שאנחנו מדברים מהר. אוקיי, אנחנו נאה. אוקיי, אוקיי. טוב, רונית. אנחנו מדברים מהר כי עוד לא הגענו לתוכן שאנחנו רוצים להעביר לכם, שזה באמת הדבר שאתם לוקחים איתכם... תמיד זה צר לנו, השעה הזאת. אולי פשוט נרחיב אותה. אולי, בסדר, בוא נדבר על זה. נרגע. נרגע. תודה רבה, לקחנו לצלתי בן. הרגעתם? כן. יופי. ככה. חמודה את רונית. אוקיי, אוקיי. רגע, זה ברח לי את שאלת. אליזה, אמרת משהו אליזה? כן. יש מצב שתדברו יותר מהר. אוקיי. טוב, אנחנו תכף נסתכל על כמה סרטונים. אני בחרתי ופתחתי פה כבר כמה. הסרטון. שלחו הרבה סרטונים. שלחו המון. אנחנו נפתח כמה, כן? מעולה. אנחנו נפתח כמה, ושאלו בקשר למצגת פאורפוינט. שלום. האם אפשר להטמיע אותה באתר? רגע, סליחה. האם אפשר להטמיע את המצגת באתר ככה, או שצריך להפוך אותה לוידאו? אז התשובה היא שצריך להפוך אותה לוידאו. שזה תהליך מאוד מאוד פשוט ומהיר, וגם כדאי, יש הרבה דברים במצגת שאתם קובעים תוך כדי קצב וכל מיני דברים, תהפכו אותה לוידאו. מה שכן, אתם יכולים להעלות את המצגת שלכם לאתר אחר שקוראים לו סליידשר, ו... תרשמו, כן. סליידשר. אולי נשלח להם את כל הלינקים בסוף. סליידשר.com, ושם, קודם כל אפשר באמת לצפות במצגת אחד סלייד אחרי סלייד, וגם לדעתי יש לו יכולות להציג את המצגת בצורה רצה ולהטמיע, באמת אתר מאוד מאוד שווה. אתר מעולה. כן, אז זה סליידשר. מה עוד יש לנו בצ'אט? בואו נסתכל. אוקיי. בוא נראה אולי... כן, בואו נסתכל על כמה סרטונים. רגע, אבל אנחנו רצינו רק... עמרי רווח. עמרי. חמוד. רוזין, תעשי לי תסריט, אתה נהדר אתה. אוקיי. הוא באמת... בסדר גמור. אין בעיה, עמרי. כן. בסדר.
עכשיו אנחנו נצפה בכמה סרטונים. תמר ומיטל, אם אתם כאן, אז תעלו מולנו בסקייפ. וואי, שתי הבנות, כן. ואנחנו נראה את הסרטונים שלכם. בינתיים אנחנו נסתכל... אתה רוצה להתן טיפה תוכן? זה נעצר לנו, כן. לא הספקנו... אז, כן. אז, כן. אז אוקיי, אז בואו נתקדם, בסדר גמור, בואו נתקדם. אז אנחנו נעבור באופן מאוד חד ודרסטי לנושא שלנו היום, שזה איך לכתוב תסריט שעובד. בסדר, נראה לי נעשה את זה סימונטנית, נשלים אחת השנייה. כן, שיחה. אז טוב, אחרי שבחרנו את מטרת הסרט שלנו, של מה שאנחנו רוצים לעשות ממנו, הדבר הבא החשוב זה לכתוב מה יצא ללקוח, מה יצא למי שצופה שיראה את הסרט. מה יצא לו מזה? למה לא לראות את הסרט שלכם? שזה גם, זה נשמע נורא נורא טריוויאלי, רוב האנשים מפספסים את זה ומתחילים לדבר על עצמם, אני עשיתי ככה, אני למדתי הרבה שנים בזה, יש לי ותק של... לא מעניין אותם, זה לא מעניין אף אחד, אתם צריכים... וצר לי על מי, מי שעשה ואני ככה חותכת. אתם צריכים, קודם כל, יש לכם 6 שניות לעניין את ה... במקרה הטוב, לעניין את מי שצופה בסרטון, ולמה כדאי לו בכלל להקדיש לכם את הזמן שלו, שהוא תכלס שווה כסף, ולצפות בסרט שלכם. אז זה משהו שנורא נורא חשוב להגיד להם, להגיד, אוקיי, אפשר לעשות נגיד הצגה, שלום, אני עדי רפאל מוידאו בייקרי, היום אנחנו נלמד איך להביא צופים להסתכל בסרט שלכם. ואז אם מישהו באמת זה נושא שהוא מעניין אותו, יגיד, וואלה, זה ממש מעניין אותי, אני בדיוק שאלתי את עצמית אותה שאלה, וזה מה שאתם רוצים. ועכשיו אתם יכולים לאט לאט להתקדם, אבל שוב, כל משפט אמור להביא את הצופים לרצות לשמוע את המשפט הבא. אז אתם כל הזמן צריכים לתת ערך ולתת להם, כאילו להכיל אותם במה שהם הולכים ללמוד, ממש. בסדר? זה ה... אני רואה ש... לא, אני מקשיבה. אפשר להגיד משהו. כן, אני כבר רוצה שנגיע לאקשן של הטוויסטים. תמשיכי. לא, תמשיכי. לא, אני איתך. לא, סיימתי. זה תועלות. נאמבר 1, תרשמו את זה בגדול, תמרקרו את זה. שום דבר לא יעבוד בלי זה. אף סרט מכל מה שעשינו עד עכשיו, בלי שתגידו ללקוח מה יצא לכם מזה, אין תסריט. בהתחלה. בהתחלה, נכון. צריך לשים... זה תלוי, יש סרטים שממש צריך לתת להם את כל התועלות בהתחלה, ויש תסריט שאפשר לתת לו תועלת אחת מרכזית, ואז אפשר להמשיך למה שאנחנו קוראים לו הכאב או הבעיה. זאת אומרת, ולהציג, כדי להגיע להזדהות עם הלקוחות שלכם, להגיד, אנחנו מכירים את זה שאתה עושה סרטים ליוטיוב ואף אחד לא רואה, ואף אחד לא מעביר, ועשיתם סרט והשקעתם, ויש לכם 12 צפיות שזה... אמא שלכם ראתה 5 פעמים, והחברות שלה ראות השאר, אז מה עושים עם זה, בסדר? אז אם אתם מדברים על הכאב, אתם כבר תופסים את האטנשן של הלקוח שמבינים אותו. ואז אפשר אחר כך להגיד להם את הפתרון וזה, ולהכניס את התועלות שם. אבל חשוב בהתחלה בהתחלה להכניס כותרת של תועלת מרכזית של הסרטון. בסדר? לא לוותר על זה. אוקיי. Okay. כן. אני רוצה להוסיף פה בקטע של, של התסריט, לא בעניין השירוקי. תסריט זה סוג של פורמט שבו אתם מספרים סיפור, אוקיי? חשוב שתבינו, כשאתם עושים סרטון, מה המרכיבים שלו. עכשיו, אני פה רוצה לתת לכם איזשהו טיפ. בגדול, המרכיבים של סרטון זה סאונד ותמונה, אוקיי? זאת אומרת, משהו שרואים ומשהו ששומעים. עכשיו, כדי שהתסריט שלכם יהיה מעניין, דבר ראשון, תשאלו את עצמכם, אם הייתי מוותר על משהו בתסריט, על הסאונד או על התמונה, האם עדיין הסרט שלי היה ברור? המסר, הסרט שלי היה ברור. למה זה חשוב? כי תסריט זה לא מאמר בהקראה. אתם מבינים למה אני מתכוונת, אני מקווה. זאת אומרת, כשאנחנו, אם אין ערך מוסף למעבר מפוסט או מאמר לתסריט, אז זה כאילו, אנחנו נשארים בגדר של סרט רגיל. אנחנו בעניין איך לעשות אותו, לעשות לו טוויסט, לעשות אותו יוצא דופן. אתם לא ממצים את כל מה שיש לוידאו. בדיוק, לא ממצים, תתרגמי אותי במונחים המקצועיים של עולם הקולנוע. כשאתם בסרטון, תבינו שעומדים לרשותכם גם מה הצופה ישמע וגם מה הוא יראה.
ודרך מעניינת, זה ככה אנחנו מדברים על כל מיני טיפים, דרך מעניינת לעשות את אותו טוויסט שאנחנו רוצים יצירתי, זה לעשות משחק בין הסאונד לתמונה. זאת אומרת, שהסאונד, הדבר הבנלי והצפוי והמתבקש, הסאונד מתרגם או מפרש את התמונה, או הסאונד אומר את אותו דבר כמו מה שיש בתמונה, אוקיי? דרך מעניינת לעשות טוויסט זה שיהיה איזשהו משחק בין הסאונד לתמונה. הסאונד יכול לסתור את התמונה, להשלים את התמונה, זאת אומרת שבלי הסאונד משהו בתמונה לא יהיה לנו דוגמה, ברור. בוא ניתן דוגמה. לדוגמה, אם אני נניח עכשיו אומרת, אני ממש לא רעבה, ממש, תדעו לכם, אני מאוד מאוד צבעה. זה הסאונד. אבל באותו רגע שאני אומרת את זה, אתם רואים אותי טורפת. המבורגר בהיסטריה. אני ממש לא רעבה. עכשיו, יש פה קטע מעניין. אני אומרת שאני לא רעבה, אתם רואים אותי טורפת את ההמבורגר, כבר נוצר, זה ככה באיתור עכשיו, כבר נוצר טיפה רובד מסוים של חיוך. מעצם הסתירה בין הדברים, אוקיי? נוצר איזשהו הומור. עכשיו, זה יכול לקחת למקום של, וזו שאלה מעניינת שתשאלו את עצמכם, דמיינו. אני אומרת שאני לא רעבה ואני טורפת. למה אתם מאמינים? לאמירה שלי או למה שראיתם? שאלה מעניינת. למה שראינו, אוקיי? אז זה דבר מעניין שרשמו לעצמכם לגבי תסריט, שכשיש קונטרסט בין הסאונד לבין התמונה, הנטייה היא להאמין לתמונה, אוקיי? שימי לב, הנטייה היא להאמין לתמונה כשמדובר בפרזנטור, בבן אדם. זאת אומרת, אם אני אומרת משהו ועושה משהו אחר, אז המוח אומר לנו באמת, את אומרת את זה אבל את עושה את זה. זאת אומרת, המוח שלנו מאמין למה שהפרזנטור עושה. אז יש פה כלי נחמד ששווה לחשוב עליו איך לעשות טוויסט לתסריט שלכם. יש לי עוד רעיון. הבמה. שזה. אפשר לקחת את המסר המרכזי שאתם רוצים לדבר עליו, נגיד לעשות משהו בצורה מקצועית, נגיד כרטיסי ביקור, אתם יכולים לעשות את זה אצלכם במחשב, אתם יכולים לעשות את זה בצורה מקצועית. נגיד זה מה שאני רוצה להגיד בסרטון, אז אני יכולה להשתמש, נגיד שאני, בחלק שאני אומרת, אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם, ואז לשים תמונה של מישהו שעוקר לעצמו את השם. כאילו לקחת את אותו מסר, אבל מעולם אחר לגמרי, זה יכול להיות נגיד מישהו שיעשה לך בצורה מקצועית, אתה יכול לשים תמונה של ההוא שעוד מוציא, את מכירה את הטיפולי שיניים בהודו, שזה כן. ברחוב וזה, סתם, זה כאילו זה מצחיק, אבל המסר הוא אותו מסר, אבל מעולמות אחרים לגמרי, וזה גם יוצר עניין מאוד מאוד... אבל בעניין של הכרטיסי ביקור אני אוסיף עוד משהו, נניח על הקונטרסט לתמונה. לדוגמה, אם אתם אומרים, לא יודעת מה, זרקת אותי לכרטיסי ביקור, אוקיי? אז אני אמשיך עם הדוגמה הזאת, אבל זה מתאים לכל, ראינו שתבינו את המפתח, ואת המפתח תתאימו לעסק שלכם, אוקיי? אז אם בכרטיסי ביקור, נניח, אני רוצה, אני בן אדם שמציע בית דפוס לעשות כרטיסי ביקור. אז אם אני עומד מול המצלמה ואני אומרת, אני יודעת שאתם יודעים לייצר לבד את הכרטיסי ביקור שלכם. אני יודעת שאתם מייצרים כרטיסי ביקור מעולים, אוקיי? אתם מומחים בעיצוב גרפי, אתם מסתדרים לבד. בזמן שאני אומרת את זה, רואים מישהו שכל מה שהוא עושה זה איתורים שנועדו לכישלון ביצירת כרטיסי ביקור. אוקיי? אז יש פה סתירה. אני כאילו אומרת, שמעו, אתם אלופים, אתם יודעים מה שאתם עושים, ובתמונה נניח, אנחנו כרגע מדברים על תסריטים שיכול להיות שחלקם לא ברי הפקה ברמת זה, אבל הרעיון, קחו את זה אחרי זה לרמת פשוט. עליו, אני... כן, כן, רואים מישהו שתולה מודעות על עצים, אוקיי נניח, או מישהו שמקשקש לאנשים ביד את המספר טלפון שלו, אוקיי? אני יודע שיש לכם כרטיס... הנה, עכשיו זה טוב. אני יודע שיש לכם כרטיס ביקור מקצועי, ואין לי ספק שאתם מפיצים אותו בכל מקום, ואתם רואים בן אדם שהולך לאנשים ופשוט עם הטוש כמו... בנונו, כותב להם ביד המספר טלפון שלו. הנה סרטון בכלום כסף שעושה את הטוויסט, את המשחק הזה בין הסאונד לבין התמונה, וזה מה שיכול להעלות את החיוך לפעמים או לפעמים את המתח. לגמרי. הוא עושה לי ככה, אני מרגישה כמו שהוא מבסוט מעצמנו. שזה עובר את המצלמה, זה מין רפלקס של סטיבי. תודה על כל הצילום. יש סטיבי שעושה עבודה של ככה בלי... בוא תגיד שלום, סטיבי, בוא תגיד להם שלום. שנייה, תנו להגיד מילה.
לפחות חמישה אנשים בבן אדם אחד, לפחות. הוא גם שלוש פעמים צלם, הוא גם נתב, הוא גם... הוא גם עורך מדהים. תעביר אליה, סטיבי. עורך בחסד. הנה, יש לכם פה הצצה של איך זה נראה מהעמדה של סטיבי. זה סטיבי. אנחנו, תגידו לי, אנחנו ממשיכים בטיפים לטוויסטים, או שאתה רוצה לעבור, אתה יודע, אתה מנהל את השידור. אז יש לי עוד כמה דברים קטנים, ואז נעבור באמת ללקוחות וזה, בסדר? אני הייתי ממליצה בכל אחד מהסרטים שאתם משתמשים בהקראה של טקסט, או שאתם מסבירים משהו, גם כמובן שאם אתם מצטלמים, אבל גם אם לא, להשתמש כמה שיותר בשפה מדוברת. זאת אומרת, גם אם אתם כותבים תסריט, אז תכתבו את זה כמו שאתם מדברים. לא להגיד, נגיד, עולה לי עכשיו. כן, כמו שאתם מדברים, זה מצליח. אבי, לא, כן. אמא שלי, אבא שלי, ככה, בסדר? כמו שאתם מדברים. הוריי. כן, לא. הוריי היקרים. שהבינו עד הלום וכן. נכון. אז דש לי אמא. לא רואה את השידור. זהו, אז שפה מדוברת, זה טיפ מאוד מאוד חשוב, כי אחרת לאנשים הרבה יותר קשה להתרכז בסרטים, ומאבדים את הקשב. בסדר, ואם אנחנו מדברים אליהם בגובה העיניים, כמו שאנחנו עושים פה איתכם עכשיו, זה מאוד מאוד קל בשידור חי, אבל בווידאו רגיל שזה רק אתם והמצלמה, פה אני רואה אתכם, אתם פה, אתם בתוך המצלמה, אתם כולכם יושבים ומסתכלים, אז זה מאוד נוח לי לדבר איתכם כאילו אתם ממש פה. אבל כשאין אף אחד ואנחנו צריכים לעשות וידאו שאין לנו קהל באותו רגע, זה הרבה יותר קשה. אבל עדיין מאוד מאוד חשוב להשתמש בשפה המדוברת, וצריך להתאמן על זה ותעשו את זה. אני רוצה בהקשר זה לעשות, אני אשכח זה. תגיד לי, כן. בהקשר הזה אני רוצה לתת לכם עוד טיפ לסוויץ' בתסריט. אנחנו חושבים איך לעשות תסריט יוצא דופן. תזכרו, כל הסוויץ'ים האלה הם לא מונעים את זה, אני נעת שאני יודעת, הם לא מונעים את זה שבסוף צריכה להיות הצעה לפעולה, הנעה לפעולה, אבל עד לשם למה לא ליהנות? אז הטוויסט הנוסף שאפשר, היא אמרה, אם היא אביא וככה עברה לי מחשבה, אתם יכולים את אותו טוקינג הד, אוקיי? את אותו סרט מציב. טוויסט שאתם יכולים לעשות זה לעשות שינוי מציג, משהו מפתיע, אוקיי? נניח במקום שאני אעמוד מול המצלמה ואני אגיד, תרשמו לטיפים שלי וזה, תארו לכם שאני שמה מול המצלמה את אמא שלי, אוקיי? והיא אומרת, הבת שלי, יש לה באמת, אני לא אובייקטיבית, אבל תסמכו עליי, יש לה סדרת טיפים מעולה, אוקיי? אני רואה אותה כמה היא עבדה, אמרתי לה, לך לישון, 3 בבוקר, אבל לא, היא כתבה, בשפצרה. הבנתם את העיקרון? שימו מציג בלתי צפוי על אותו מסר שלכם. ודווקא מהעולם הבאמת בלתי צפוי. את המורה שלך מהיסודי. אני חשבתי את הבן שלכם. בדיוק. אבל תראו איזה יופי. ואני מגלה ששוכחים 50 מנויים, אמרתי רונה זה הקטן. אבל לא לשכוח כל הבדיחה הזו, לא לשכוח שההומור יעביר את מה שאתם רוצים להגיד. זאת אומרת, אם אתם רוצים להגיד שסדרת טיפים, נניח או זה, ההומור צריך לשקף את המקצועיות של הבן אדם או את העניין. זאת אומרת, אם אני שמה את המורה, את הסבתא, אוקיי, שאומר, יש לו בסדרת טיפים ברכבת מנועים, אני, בוא נה, תקשיבו, אני רואה בבית מה הוא מרכיב, זה מדהים. זאת אומרת, תתמכו בזה, אז בחייכם, תרשמו. בהומור. עכשיו, העניין הוא שההורה שלכם או הילד, לא צריכים להיות שחקנים מקצועיים. עצם העמדה שלהם מול המצלמה, עצם הדיבור הנינוח שלהם, החופשי שלהם מול המצלמה, זה עושה את זה, אתם קודמים להם את הטקסט כדי שזה, והם לא צריכים לדעת משחק. הסוויץ' הזה שפתאום הסבתא עומדת מול המצלמה ומוכרת את ההרשמה על המשהו שלכם, או את המקצועיות שלכם, או אפילו בתוך סרט עדויות, עשיתם סרט עדויות, טסטימוניאל, מה שקורה עם הוכחה חברתית רצית, תשתלו בפנים, פתאום ב-out of the blue את הסבתא. כאילו הלקוח אומר, אני מרוצה, ופתאום הסבתא, והוא ילד נהדר, לא יודעת מה. זאת אומרת, השבירות האלה... הוא לא אוכל מספיק, אבל... כן, אבל... אוקיי, השבירות האלה, שימו אותם, זה מה שעושה את ה... נכון, הומור מאוד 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 מוסיף לעניין של הצופים בסרטון, וגם באהבה שלהם לכם. כן. אפרופו, אם בא לכם לראות דוגמה, עשינו פעם סרט ל... כנס השנתי של ארגון שפע, ארגון נטוורקינג,
ואמרו לנו תעשו סרט, אמרנו יאללה נעשה סרט, חשבו, הלכנו באמת צילמנו כמה מפגשים, מי שלא מכיר זה כמו ביז מקביז, ביז מקביז, נטוורקינג כזה קשרים. הקיצור, אז עשינו להם סרט, ועשינו להם משהו קצת בלתי צפוי, הם לחלוטין לא ציפו למה שהם קיבלו, עשינו להם מין סרט של National Geographic על השבט השפע והרגלי ההתרבות שלו והמזון שלו ומה הם אוכלים וזה, אותי זה די מצחיק, אז אם בא לכם לראות, זה באתר שלנו בסרטים שעשינו. לא, זה נכון, זה דוגמה, ויש שם שיבצנו כל מיני סרטים באמת של טבע נורא מצחיק, והחיזור וזה שהאלה עומדים ומציגים את העסק שלהם, כל מיני, ממש... כן, אפרופו אז איך זה, אבל רציתי להגיד לכם גם דבר אחר. בקשר לדיבור הטבעי, המון פעמים אנחנו אומרים לאנשים, תכתבו טבעי, תכתבו כמו שאתם מדברים, כל מי שבא לפה, אנחנו אומרים לו את זה. זה לא עוזר. כי אתם לא רגילים לכתוב טבעי, מה לעשות? אז מה שאפשר לעשות, זה פשוט לשים מצלמה, ולדבר. לדבר, לספר, לספר, לא כדי לצלם את הסרטון, אלא כדי לכתוב את התסריט. ומאחורי המצלמה לשים מישהו חבר שלכם, ואתם לא מסתכלים על המצלמה, אתם מסתכלים אליו. ומדברים אליו, מספרים לו את כל מה שרציתם להגיד, בלי, לא ערוך, לא כלום. ככה, כמו שיוצא. ואת זה לוקחים ומסדרים לתסריט שלכם. אפילו כתבנו פעם תסריט ככה, של אחד הסרטים הראשונים שעדי עשתה. אז זה טיפ מאוד מאוד חשוב כדי להשתחרר אנחנו לא רגילים לכתוב ככה, אתם לא, קשה לכתוב כמו שמדברים, אז יאללה, המון דברים עוד יש לנו. תכוון, כי יש עוד כמה טיפים שווים. תראו מה נעשה, בוא נעשה דיל, זהו, יש לנו זה, יש לנו טיפ, יש לנו ככה, יש לנו המון דברים, אז בואו נראה כמה סרטים ונעלה גם על הקו את מיטל ותאמר, הפסחנו להם, אני לא סוגר את השידור בלי זה. אז מיטל עלתה מולנו קודם, אנחנו בינתיים נראה את ה... לכל מי ששואל, אפשר לדבר שנייה? כן, כדאי. לכל מי ששואל לגבי עריכה וככה, אתם טיפה נראה לי לחוצים מהעניין, ובצדק, זה נושא כאוב. אנחנו כן מתכננים לעשות הדרכה על עריכה בקרוב, הדרכה מאוד מאוד מקיפה, שתוכלו לערוך לבד אצלכם בבית. כל ההדרכות אתם תוכלו לשמור אצלכם ובאמת להתחיל ולהתקדם עם זה ולהיות איתנו בקשר עם שאלות ודברים כאלה. זהו, אז זה פשוט בהמשך, אנחנו נודיע לכם, תשארו בקשר, תקבלו עדכונים. אוקיי, את מי אנחנו מעלים? כן, מיטל. מיטל, שומעת? אני צריך אוזניה. אהלן, רגע, איזה כיף, סגרת את החלון של השידור, מיטל? סגרת את החלון של השידור? תענוג. שומעים אותך? שומעים את מיטל? כן. נהדר, אנחנו אותך. יופי, מיטל. את לא שומעת. את מיטל את לא שומעת? מיטל, דברי שנייה אחת. טוב, רגע. לא שומעים. מיטל שוב? מיטל שוב? שלום לכולם, אני מנסה להתקרב. יופי, הנה, התקרבת למיקרופון, זה נהדר, יופי. אני חושב שעכשיו שומעים טוב. אז תישארי איתנו רגע מיטל, ואנחנו נראה רגע את הסרט שלך, ואז אנחנו נחזור לדבר, בסדר? יופי, זה הדף של מיטל, אימון לזוגיות, מיטל תולדנו, אימונזוגי.com, ואנחנו נצפה. במה אנחנו נצפה באמת? זה לא הקישור. זה לא? לא, אני יודע שזה לא הקישור לסרטון. שם תיכנס, אוקיי. רגע, היה לי את זה פתוח, הנה. היה, יש. יאללה, בוא נקשיב. אתה רוצה את השנייה רקע? כן, רקע, אנחנו הולכים לראות סרטון שמיטל עשתה. אחרי, בעקבות... לא בעקבות, מול הקול שלה. כן. בעקבות. מיטל תסביר אחר כך. אנחנו נקשיב לסרטון ואחר כך אנחנו נדבר עליו. זה יותר טוב, הנה, אפילו נעשה ככה שתראו אותו יותר טוב. כאן.
אוקיי. רגע, רגע אחד. רגע, כבוד לסרט. כן. כבוד לסרט. רגע. ודאי, ודאי. שוב. אתם עושים. לקבלת חמשת הצעדים לזוגיות בריאה ומענה, תכניסו את הפרטים שלכם פה למטה. רגע, עדי מבקשת לשים שוב את ההתחלה. אולי תיתן את הכתובת שלה להירשם. ודאי. אוקיי. טוב, אוקיי, אוקיי. אז זה הדף, זה הסרטון, ומיטל באמת מקסים. הנה, אפילו אתן לכם את הלינק לסרטון הזה, שתוכלו להירשם שם. יפה. מקסים כותבים לה. אוקיי, מקסים. אני יכולה לתת הערה בונה? ודאי. קודם כל זה מקסים מקסים. אהבתי גם השימוש בסאונד של הציפורים והכנפיים, וזה מעולה, יצירתי, מגניב, מקורי, קצר, קולע. אני אוהבת שבהתחלה, תשים רגע את הפריים הראשון, את זה הראשון, שעל תחילת הסרטון אנחנו יודעים במה מדובר, קודם כל, למרות שזה גם כתוב למעלה, אבל... האם קיבלת, מה זה היה? חמשת? כן, הצעדים. כן. נרשמתם לך, אז קודם כל ברור לכולם מה, על מה אנחנו הולכים לדבר. מה שחסר לי זה, אני הייתי מכניסה עוד שני משפטים של הערך, של זה שינה לנו את החיים ואנחנו, ומה זה עשה? זה, ומאז אנחנו... לא רבים יותר בבית, סתם, לא יודעת כאילו מה. ומאז אנחנו זוגים. מאז אנחנו זוגים. כאילו לתת את הערך. קיבלתי את חמשת הצעדים, וזה היה לי, לא כאילו, אבל אנחנו צריכים, אז לא. אבל מה הערך שאת נותנת? הם קיבלו את חמשת הצעדים, ומה זה נתן להם? בסדר? מה הם קיבלו מזה? עכשיו, שאני בתור צופה, חמשת הצעדים לזוגיות, מה זה נותן לי? בסדר? זה... אני תהיתי שזה חסר לי, והוספתי את זה כטקסט בדף. אוקיי, בסדר, זה הערה בונה, זה כאילו לסרט הבא, כי זה מקסים, זה יופי. סבבה. ודבר קטן ממני, ממש קטן, קודם כל כל הכבוד, קודם כל אנחנו שם מתחילים, באמת מיטל, כל הכבוד, זה מדהים וכיף שאת עושה. ברור לי, אני יכולה להגיד מה השם? כן. ברור לי שברגע, כמו שאמרתי קודם, שפקק, ברגע שהיא עשתה את זה, שקודם כל עצם הרעיון שהיא... היא הלכה עם הדימוי שהיא רוצה והיא עושה, זה מקסים בעיניי. תמיד אפשר, את יודעת, אני תמיד אומר, תמיד אפשר להגיד, פה הייתי משפר וזה, אבל הרעיון הוא לצאת לדרך, וכבר ברור לי שבסרט הבא היא הרבה יותר תעיז, ואני כבר יודעת שהיא שחררה את הפקק. זה אני יודעת, זה מה שמוצאים בעיניי. לגמרי, מה שחשוב זה הרעיון, מיטל, וזה מקסים וזה מדהים, וזה בעיניי באמת ברמות. מעבר לשהיית מצלמת עצמך, כן, בואו, תירשמו, סבבי, זה ממש מקסים. טיפ קטן, אם אפשר על הדרך, בכל זאת, שכבר אנחנו פה. אני מסתכל על הסרטון, אני לא יודע אם הסרטון באתר שלך, בערוץ, אני רואה שהוא גלוי, זאת אומרת, הוא מוצג בערוץ שלך, שקוראים לו אימון זוגי, בערוץ היוטיוב. אז מן הסתם אפשר לראות אותו גם שם, גם בערוץ, אם אני אכנס לערוץ שלך, אימון זוגי, ביוטיוב. מה שחסר זה תיאור של הסרטון. מתחת לסרטון, פה יש...
אתמול שמתי סרטון חדש עם סאונד משופר ושכחתי לרשום את הטור. הבנתי, אוקיי, אוקיי, הבנתי. אז כן, אני רואה שזה נוסף באמת אתמול, אז עכשיו התיאור, מה שהכי חשוב בתיאור זה... קישור, בוודאי. הקישור, יפה מאוד. בוודאי, זה שם. בשורה הראשונה של התיאור, קישור, קצר, קישור קצר, לקצר את הקישור, ולכתוב טקסט קצר, לוודא שהקישור נכנס בשורה הראשונה, כי אחרת זה, לא רואים את זה. אז סבבה, נהדר, נתקדם. אז תודה מיטל, תודה רבה, ומקסים, משהו עוד שאת רוצה להגיד? כן, סליחה. ככה, רוזין אמרה, זה לא בעקבות, אז זה כן היה בעקבות זה שרוזין הזמינה אותנו ביום שהשתתפתי בו, ככה, לשחרר את היצירתיות. וככה נתנה לנו פנקס קטן לרשום רעיונות ורשמתי לי זוג יונים. וואי, זה לא ידעתי. אז שרשמת אז בפנקס. וחוץ מזה, באמת זיהיתי שהשתמשתי בטריק שרוזין נתנה ביום הזה, של למה דווקא כן. רציתי לצלם יונים, נעלמו כל היונים באותו יום. רציתי, אמרתי, אני אעשה אנימציה, אבל מאיפה אני יודעת לעשות אנימציה? ובסוף כן יצא, אז תודה לרוזין. אבל כל הקרדיט הוא לך יצירתי. מיטל, זה טיפ מאוד חשוב גם למי שרואה את השידור הזה, כי זה אומר, אני לא ויתרתי, אני רציתי את האימג' של היונים, וחיפשתי את הדרך לעשות, וזה לא הסתדר לי ככה, וזה לא הסתדר לי ככה, לכל דבר יש פתרון, והסרטון הזה הוא מרתק, למרות שהן לא זזות, חוץ מזה שהן עפות, זה שתי תמונות אם אני לא טועה. זה תגיד שעבדנו עליו בסמינר, אתם הייתם, תגיד לה דווקא כן, איך עושים אותו. יפה, אבל כל הקרדיט הוא למיטל. גם מסמינר של יום שלם כל אחד לוקח דברים אחרים, ולקחת את זה והבאת את זה בחזרה, כערך עכשיו לכולם, וזה אחלה טיפ. אני לוקחת אותו לעצמי. לגמרי. תודה. מקסים. ותודה לך. וזו תשובה אגב גם לרונית שכתבה לנו קודם בצ'אט, שאנחנו מדברים על הפקות מאוד מקצועיות. אז התשובה היא לא, והנה אנחנו נכון מביאים פה הוכחה. ואפשר היה לעשות גם את הרעיון של ה-Old Spice ככה. כל רעיון אפשר לקחת ולהפוך אותו באמת לרמה הכי פשוטה. יופי, תודה מיטל. תודה רבה. ביי. אוקיי, אוקיי. בואו נראה עכשיו סרטון של תמר. תמר, איתנו על הקו? אני לא חושב שאיתנו על הקו, אנחנו נראה את הסרטון. בינתיים, תמר, את מוזמנת מאוד להתקשר. אז אולי אני אדי. תענוג. כן, בטח. אין וידאו. יש וידאו. תמר? כן. אהלן, יש לך וידאו? אהלן. בשבילנו, שנראה אותך? אין וידאו. אוקיי, בוא תשים את הסרטון איתנו. כן. אוקיי. אוקיי, תענוג. אז כן, אנחנו... אני רוצה להגיד משהו לצופים שמסתכלים. כל דבר שמראים, גם אם זה לא בתחום העסק שלכם, תסתכלו, תראו מה אתם יכולים לקחת משם. את הפתרון שהוא מצא לב. זאת אומרת, כל דבר, כך אני נוהגת ללמוד. באמת. כל דבר שאתם מסתכלים, תראו מה יש שם בשבילי, שאומנם זה לא העסק שלי, ואז נוטים לאבד קשב. אבל לא, תסתכלו מה יש שם, מה בעריכה אני יכול להגיד וואלה, מה בזה אני יכול... גמרי. תמר. יופי. אז היי תמר, כן, את רוצה להגיד לנו מילה על הסרטון הזה לפני שאנחנו צופים בו? אני יכולה להגיד איך גם אני השתמשתי בטכניקה שרוזין, בסרטון הרעיונות, ובעצם כך הגעתי לסרטון שאני עושה עבור חבר טוב שאני עושה לו את הדף בפייסבוק, וזה סרטון ראשון, סרטון ראשון שאני עושה, ובכלל פעילות ראשונה שאני עושה, ובזכות רוזין למעשה הגעתי המון תגובות והמון צפיות, וזה ככה מאוד נותן לי דרייב להמשיך, ואם אתם רוצים אני אספר לכם גם איך הגעתי בדיוק לרעיון הזה עם המעגלים של רוזין, אז אני לא יודעת אם אתם רוצים עכשיו. אז לא, רגע, בוא נראה את הסרט קודם. נראה את הסרטון. אני סקרנית כבר. כן. יאללה, אז אנחנו רגע ניתן כבוד לסרטון ריספקט. שימו לב שאנחנו פה בדף פייסבוק, זה סרטון שרוזין לפחות התמיע אותו פה, ואתם תכף תראו כמה תגובות הדבר הזה קיבל, זה פשוט מדהים. רואים אותו בקטן או בגדול? עכשיו בגדול. הניחו את כפות הרגליים על הרצפה ואת כפות הידיים על הירכיים. ישענו על הכיסא
ואת עצמן. נשמו בטבעיות, והרגישו את כל האוויר זורם לכם בגוף. בכל נשימה הגוף מתמלא ברוגע ובשלווה, ובכל נשיפה משתחרר המתח לאט לאט. המשיכו לנשום ודמיינו שאתם במקום שקט ושלב. השמש החמימה מלטפת אתכם. הכל מסביב ירוק. אתם יושבים על הדשא הרך ושומעים את המים זורמים ואת דבשת הרוח הנעימה. אתם שוכחים את כל הדאגות. האוויר הנקי מחדש אתכם ומתאין את גופכם מחדש. לאט לאט פיקחו עיניים. מרגישים רגועים יותר? אם אתם רוצים להרגיש כך בחופשה, פנו לדן והזמינו את החופשה הבאה שלכם במקום קסום ורגוע. עכשיו אתם מוזמנים לבצע את התרגיל פעם נוספת בעיניים פקוחות. יפה. היי. אני מקווה שלא עצמתם עיניים. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה שהסרטון מעולה, אבל כן אני פה רוצה הערה בעיקר בעקבות מה שדיברנו בהתחלה, וגם תמר יודעת את זה, רק זה, שבעיניי הוא מקסים בזה, בקטע של עסק קטן, ואני ממליצה לתמר להגיד את זה לאדם שמנהל שעות הדף, זה לשים הצעה בסוף, אוקיי? ואז זה סגירת מעגל מצוינת, אוקיי? להפוך את זה מסרט תדמית לסרט שעוד דמיינו, אוקיי, ועכשיו מה? לשים הצעה כלשהי, חינמית או בתשלום, זאת אומרת, לא לשכוח לסגור את הזה, אבל אנחנו לא מתעסקים בזה, רק זה חשוב לציין, כל הזמן נתגשנו על הצעה, נכון. בעיניי זו עבודה מקסימה, וזה בכלום כסף, זה עריכה, ומדהים. זה מקסים. באמת אני חושב שזה מראה עוד פעם את העניין הזה של איך לוקחים כמה תמונות ובאמת בהפקה מאוד פשוטה מגיעים לתוצאה מאוד יפה. אני מאוד מאוד אוהב את הטוויסט של הדמיון מודרך, זאת אומרת שאני כאילו נכנס לראות סרט של דמיון מודרך ובסוף זה לוקח אותי למקום אחר. ועוד משהו לשים לב על זה, שבעצם לאורך כל הסרט מה שנמצא בפרונט, אתם רואים את המוצר שתמר משווקת, את היעדים. וזה דבר נפלא, אתם רואים את זה בדרך שהסאונד, זוכרים שדיברנו על המשחק בין סאונד לתמונה? זה בדיוק העניין, בתמונה רואים את המוצר שלה באופן בולט, אתם רואים את כל היעדים, לא את כולם, אבל יעדים, תמונות מיעדים נבחרים, והסאונד נותן לנו פה טוויסט מעניין, לוקח אותנו לעולם אחר, ואפילו מוסיף לסיפור. תמר, כל הכבוד. כן. כן, אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, אני מצטרפת לכל המחמאות. עשוי מאוד יפה, לוקח אותם למקום טוב. אני מצטערת, אבל אני חייבת להגיד גם כן, יש לי הערה בונה. בסדר? אני לא יכולה להתאפק. אני מבקש לשמוע. אני יושבת ואני מסתכלת על הסרטון. אבל אני מסתכלת עליו בגלל שהוא הגיע לפורמט הזה ואני כאילו, סליחה על זה, אבל אני כאילו מחויבת לצפות בו. בסדר? ואני שואלת את עצמי, האנשים שאליהם מכוון הסרטון, למה שהם יצפו בסרטון הזה? זה ההצעה שחסרה שדיברנו עליה בסוף. לא, השאלה היא קודם כל למי זה מיועד, מי הקהל יעד ומה המטרה של הסרט. עכשיו המטרה, אני מבינה שזה, סליחה, אני לא זוכר מה היה בסוף חופשה. כן, בואו תרחשו. להזמנת חופשה בלתי נשכחת. להזמנת חופשה בלתי נשכחת. עכשיו, האם האנשים שרוצים להגיע לחופשה, או שזה איפשהו בתודעה שלהם, האם הם ישבו ויראו את המדריך, לא, איך קוראים לסרטון? תרגיל בדמיון מודרך שיטיס אתכם לחופשה. נכון, אז קודם כל זה נכון שיש תועלת בכותרת, שזה טוב. השאלה היא, האם האנשים שבאמת רוצים איזושהי חופשה, או אפילו מפנטזים על זה, גם אם הם לא הזמינו, נגיד, למה שהם ישבו ויראו את הדמיון מודרך? האם דמיון מודרך זה מה שהם רוצים? בסדר, אנחנו חייבים להתאים איכשהו את המסר שלנו לקהל יעד שלנו. כי זה שעשית סרטון והוא מקסים, והוא אין מה להגיד, הוא אחלה, והוא עשוי איתו ותמונות יפות והכל, האם הוא משיג את המטרה?
האם הזמן שישבת והשקעת על הסרטון, האם בסופו של דבר הוא יביא לך את האנשים לפעולה? בסדר, האם הוא יגיע בכלל לאנשים שאת רוצה שהוא יגיע? אני חושב הוא פעם בדף, בדף אוהדים של דן, של אוגוסטה, של מי שמשווק את הסירות. אז הקהל יד זה בעצם אותם אנשים שכבר נרשמו בדף ומתעניינים בחופשות בבתי נופש. אוקיי, אוקיי. אני מסכימה עם תמר, אני רוצה להגיד עוד משהו. אנחנו פה לא כל כך בעניין השיווקי, של תהליך שיווקי, אבל כאילו, אם נניח הוא היה נשלח לרשימת תפוצה בדיבור וזה, זה היה מחזק. כן חשוב הנישה, כן צריך לחזק את זה, אני חושבת עם הצעה. ואם הייתה הצעה בסוף, אז יכול להיות שברמת העריכה בהתחלה, הייתה בונה ציפייה לקראת ההצעה בסוף. נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, שוב, אני... נכון, זה לא דווקא התסריט, זה אפילו באמת יכול להיות הפורמט שבו התסריט מגיע. כן, בדיוק. זאת אומרת, כי היעדים מוצגים, זאת אומרת, אפשר למצוא הרבה דברים לשיפור, אפשר אולי למעלה בקטן לשים שמות של היעדים, נניח כל מקום, כל נוף שזה עובר, לא יודעת מה, יוון, אפשר הרבה דברים. מה שחשוב לי מאוד בשביל הקהל זה ההתמקדות באמת בעניין הזה של לצאת בתסריט, לעשות טוויסט. כל העניין השיווקי תמיד צריך אחרי זה לשבת ולחשוב כמובן איפה אני מעדק את זה, אוקיי? איפה אני מעדק את זה? המילות חיפוש ביוטיוב. במילות חיפוש ביוטיוב אני לא אשים תרגיל מודרך בזה, אלא אני אשים יעדים מדהימים באירופה. זאת אומרת, איך להיות בחוב ולזוז מהכיסא? סתם, לא יודעת מה, אפשר למצוא, זאת אומרת, גם לזה, את יכולה למצוא את הפורמט, יכולה להשאיר את הסרט משהו, אבל כן צריך איכשהו בכותרת, במקום שבו הוא נמצא, לכוון את האנשים למה שאת רוצה. בסדר? ולתפוס את האנשים שאת רוצה ולזרוק אותם על הסרטון. בסדר? זה אפילו הזמנה לרוצים לקבל המלצות על מקומות מדהימים בעולם, איזושהי הצעה בסוף, אוקיי? להיות מנויים על איזה, לא יודעת מה. וגם בהתחלה, ממש בשקופית הראשונה, את כתבת תרגיל בדמיון מודרך, נקודה. עכשיו, מי שלא ממש מתעניין בתחום של דמיון מודרך, אלא בעצם מה שהוא מחפש לחופשה, לא בטוח שהוא יגיע עד ה-10 שניות, שהוא יעבור את ה-10 שניות. יכול להיות שנחמד לו להסתכל על תמונות וזה, אבל חסר באמת את הסיבה. אפשר להגיד, דמיינו לעצמכם את החופשה הבאה. החופשה המושלמת מתחילה בזה. דמיינו לעצמכם, לא, בגלל שהיא בתרגיל, אז דמיינו. או דמיון, איך אומרים, מחשבות יוצרות מציאות. דמיינו לעצמכם חופשה מושלמת. הדמיון מגיע לי בכלל מימוש, אז סתם, למצוא את מה שמתאים ללקוחות שלכם. עכשיו דמיינו לעצמכם את החופשה הבאה. נכון. ונניח משהו כזה. חייבים להמשיך. כן. יופי, תודה תמר. תודה. מעל כל הביקורות. לא, מקסים. מקסים ומקסים וכל הכבוד. תודה רבה. תודה. יאללה. ביי תמר, ביי. זה לא ביקורות, זה עצור. לא, אני יודעת, לא. אני כל כך מעריכה את האומץ שיש לאנשים לעלות, לדבר אחרת קצת, ולעלות לשידור וזה, אז יופי. לעלות לשידור זה לא פשוט, לקבל, להיות ככה חשופים לביקורת שלא תמיד חיובית, זה צריך הרבה אומץ. היא חיובית לגמרי. לא, בסדר. יש יופי. טוב, קודם כל, אנחנו ככה מתקרבים לסיום. אני רוצה עוד שני טיפים או תנאל, סליחה. כן, לא, אז אנחנו רוצים לפני הטיפים. אנחנו רוצים, נעשה את הטיפ הטכני שלנו, ואנחנו רוצים להראות לכם אתר שיכול להיות שאתם מכירים אותו, אבל אנחנו רוצים להראות לכם אחת מהתוצאות שהוא יודע לייצר. מי שלא מכיר את האתר הזה? קוראים לו אנימוטו. זה animoto.com, ואנחנו, אני חושב שהתוצאות מדברות בעד עצמן. אנחנו נראה לכם פה סרטון קצר שעשיתי היום, ואחרי זה אנחנו נדבר על זה מילה. אתה רוצה להגיד משהו עליו?
זה האתר אנימוטו, אנימוטו.com. האתר הזה באמת, אנחנו לא ניכנס לבדיוק איך ומה, האתר הוא מאוד מאוד פשוט, קלק קלק קלק, ואני אצרתי, הוא חינמי. זה אתר שבצורה, בחינם, אתם יכולים לשים תמונות שלכם ולשים טקסט שאתם רוצים בכל תחום שהוא, והוא יוצר לכם באופן אוטומטי קליפ. זה דוגמה אחת, אבל יש לו המון המון תבניות מאוד יפות שמתאימות להרבה מאוד סוגים של עסקים, ואתם יכולים לייצר וידאו שנחשב השקעה מאוד גדולה בחינם. ואם אתם, שוב, אם אתם כותבים תסריט שהוא מסודר ומאורגן עם תועלות, עם הנאה לפעולה, עם כל מה שצריך, כל מה שדיברנו או חלק ממה שדיברנו, מה שמתאים לכם, אתם יכולים ליצור קליפ שיכניס לכם המון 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 כסף, והייצור שלו הוא בחינם, ממש. כאילו כל עוד יש לכם את התמונות, נגיד... תמונות שלהם. אתם יכולים להיות תמונות שלכם. אם צריך, אתם יכולים גם לרכוש כמה תמונות. כאילו, אל תפחדו להוציא כמה שקלים, להשקיע כמה שקלים, כי התשואה של זה היא פשוט, היא מדהימה. ושוב, אם עושים את זה נכון, ובכל מקרה, אני מוטו עושים את זה בחינם, אז תשתמשו. זה חינם. רק, קודם כל... הוא אמנם בחינם, אבל הוא בחינם עד 30 שניות. אם אתם רוצים יותר, וכנראה שאתם תרצו יותר. 30 או 60? 30. אם אתם תרצו יותר, אז, אז זה, גם, זה בתשלום של, לדעתי, $5 לחודש או משהו כזה. אתם תעמדו בזה. וזה ממש כדאי. נו הפרנס אומרת שהפתיח שלה מאנימוטו, היא סטארט-אפ אנימוטו. מעולה, מעולה, נכון, נו, אז באמת מומלץ, ואפילו אם משלמים כמה שקלים זה שווה את זה. יש להם פיצ'ר שלדעתי הוא חדש, שזה להוסיף אפילו קטעי וידאו קצרים שלכם לסרטון עד 5 שניות. יש להם מאגר מאוד גדול של גם של תבניות שמאוד יפות, שמתאימות לאופי של, יכולות להתאים לאופי של העסק, גם של תמונות, גם של מוזיקה, שאז אתם לא מסתבכים עם העניין הזה של הזכויות יוצרים, כי אני מניח שאנימוטו סידרו את זה. אז באמת מאוד מומלץ, נעשו את זה בבית. ונעבור במעבר חד, נעבור לדבר רגע אחד על איך תסריט על הסדנה והטיפים אחר כך? כן. כן, נעבור לדבר על סדנה. אנחנו עושים בקרוב מאוד, אפילו נראה לכם, אנחנו עושים בקרוב מאוד סדנה ביחד עם רוזין. אנחנו רואים המון המון ביקוש והמון צורך, ואפילו מי שלא מבקש ומגיע לנו לעשות סרט, אז אנחנו מבינים שהוא צריך, של כתיבת תסריט שיווקי. איך כותבים בצורה נכונה ומעניינת, ואיך בעצם ממצים את הכוח הזה של הוידאו, גם כמובן בסרטים שאתם עושים בבית, גם סרטים שמופקים ככה ברמה קצת יותר. התסריט עושה את ההבדל. התסריט עושה את ההבדל לחלוטין. אפשר לבוא להפקה מקצועית, ויש לנו פה, אנחנו עושים המון דברים, אבל אם התסריט הוא לא טוב, אנחנו עוצרים, אנחנו יושבים ומתקנים. קיצור, אז אנחנו החלטנו לעשות סדנה יחד עם רוזין. נראה לכם אפילו פה את הדף של הסדנה. 18, נכון? כן. 18 ליולי. 187. נכון. 187, ב-18 ליולי אנחנו עושים סדנה של 3 שעות. התלבטנו, נביא אתכם למופת או לא, והחלטנו שכדי שנוכל באמת לתת את זה להמון אנשים ולהוריד את העלויות, אז אנחנו נעשה את זה אינטרנטי. אבל בלייב. בלייב. כן. סדנה אינטרנטית של 3 שעות, אפילו אולי נעשה שעה נוספת של שאלות ותשובות. וכל הסיפור הזה הולך להיות ב-18 ליולי, 9 בבוקר עד 12 או עד 1. במחיר מאוד... אני רוצה להדגיש שהאינטרנטי פה במקרה הזה זה לא go to webinar, אלא זה באולפן. זה ממש, זה בפורמט הזה, זה באולפן. אתם יכולים, אתם תהיו מולנו, אנחנו נוכל לראות דברים שאתם עושים. אנחנו הוספנו שעה שלמה, שזה שאלות ותשובות שלכם, שזה ממש ביקורת על דברים שאתם עושים. תוכלו ממש לקבל ביקורת מול כולם על דברים שהם עושים. וחוץ מזה,
לא התכוונתי להגיד את זה עכשיו, אבל אנחנו הוספנו בונוס, שמי שנרשם בעצם יכול תוך 3 חודשים להגיש לנו פשוט הסטריט שהוא כתב, ואנחנו ניתן לכם משוב. בסדר, זה בונוס חשוב. אנחנו נתקלים בזה כמעט בכל מי ש... כמעט, באמת, כמעט בכל מי שמגיע לעשות פה סרטונים, וזה חשוב לדעת כדי שהסרטים יהיו אפקטיביים. זהו, דברים שנלמד בסדנה, אפילו נראה לכם אולי את המסך מהדף שבו זה כתוב. באמת איך להגדיר את המטרה של הסרטון, איך ליצור את הפתיחה המעניינת שלו כדי להביא את הצופים עד לסוף שלו, את הבנייה שלו, איך להעביר את המסר בצורה שהיא גם משכנעת אבל היא תהיה גם מעניינת ומושכת ומרתקת. דיברנו על לנצל את כל היכולות של הוידאו, תמונה וסאונד, לגרום לצופים להתחבר רגשית. זה משהו, זה טכניקה שאפשר ללמוד אותה ואפשר לעשות אותה, והיא מאוד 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 עוצמתית, ולהניע אותם לפעולה. כשאנחנו מדברים על זה הרבה, אנחנו נעבוד בדיוק על איך לעשות את זה. בסדר, שואלים לגבי מחיר? כן, לא דיברנו, וואו. המחיר, הנה אנחנו אפילו רואים בדף השקעה. ההשקעה שלכם היא 290 שקלים פלוס מע"מ, שזה 336 שקלים, אבל... 33. 336. זהו, כתוב פה עבור 3 שעות הדרכה, אבל זה 3 שעות הדרכה ועוד שעה שזה ממש שאלות ותשובות שהם שווים באמת לכל מי ש... כן. סדנת בוקר. חשוב לציין שזה בבוקר, ב-18, כן, מ-9 עד 1. אבל, למי שירשם היום, עשינו קופון מיוחד, שתכף שאני תדביק לכם את הקוד. זה קוד מיוחד לכם, מחר הוא לא יעבוד, אבל מבטיח. שנותן הנחה של 70 שקלים. אז נשאר לכם מכל הסיפור הזה 220 שקלים, פלוס מע"מ, המע"מ לא שלי ולא שלכם. אז באמת 220 שקלים בשביל 4 שעות. אנחנו תורמים למדינה, תראו מה זה. הדרכה של באמת משולבת, ככה כוח אש אדיר. כן, שבסופו אתם תקבלו גם חלק מהדברים שיש על הסדנה, אתם מקבלים ממש טמפלטים, תבניות של תסריטים מסוגים שונים, שאתם יכולים ממש לצקת את התוכן שלכם לתוכו, ויש לכם תסריט שעובד ומוכר, וזה הכל בדוק ועם קבלות. מעולה. אז זה לקשר לסדנה. כן. אני מדעתי לך, אתה עושה את הדבר הזה עם הקופון. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה טיפ בהמשך. כן, טיפ בהמשך. מאחורי הקלעים. אבל ברצינות, הרעיון הוא על תסריטאות, שאנחנו נתמקד שם באמת לעשות דברים קצת יותר מאשר הבסיסי, שגם בבסיסי, בטוקינג הדס, ראיתם שאפשר לעשות את זה קצת אחרת, גם על זה נדבר, אבל ננסה לראות איך אנחנו מפתחים תסריטים, אבל השילוב יהיה עבודת תסריטאות, ושהם יתאימו גם לעניין השיווקי, זאת אומרת... כן. הודעה קצרה, לפני שאנחנו נותנים טיפים ומסיימים, הודעה קצרה, יש לנו עוד קצת מקומות למראטון וידאו שלנו בשבוע הבא. מי שלא מכיר, מראטון וידאו זה פורמט שאנחנו יצרנו, שבו אתם מגיעים לפה, מצטלמים באולפן שלנו, מקצועי, מסך ירוק, שמים כל רקע שאתם רוצים, כל מוזיקה שאתם רוצים, 100 צילומים, עוברים ישירות לעריכה, ואחרי שעה, שעתיים, אתם יוצאים עם סרט ביד, עד שאתם מגיעים הביתה, הסרט הזה כבר בערוץ שלכם ביוטיוב. עד כדי כך, יש דוגמאות בדף הזה של סרטים שעשינו במראטון וידאו, אני חושב שהתוצאות הן באמת... כבר יש תוצאה מהמראטון? כן, ודאי, עשינו בשבוע שעבר, עשינו 8 סרטים ביום אחד, הפקנו. באמת? פשוט לא יאומן. כן, יצאו מאוד מאוד יפים. אנחנו... הם באים עם התסריט ואתם... הם באים עם התסריט, אנחנו עוזרים להם קצת עד שהם ילכו לסדנה. אפשר לשלב תמונות, אפשר לעשות הרבה דברים. תמונות, סאונד, רקע, אחד בים, אחד ברגינה, אחד בזה, בספרייה, יש כאלה שאוהבים, לא נזכיר שמות. קיצור. מעולה. כן. יופי. עוד דבר קטן. אם מעניין אתכם, הצענו את זה קודם, היו פה, היה לנו... הרי נתחיל מההתחלה. מי שרוצה להצטרף ולבוא ולהיות פה מאחורי הקלעים בתור קהל, לראות איך כל המערך הזה עובד, אתם מוזמנים, צרו קשר. יש לנו פה קהל היום, אז
סטיבי יכול לעשות להם איזה פן אם אתה רוצה. מבקשים את הלינק לסדנה פה בצ'אט. יש לשני שמה לינק לסדנה, אתם יכולים להסתכל. ולקופון. בדרך, כן. התקלתי את סטיב בקהל, הקהל המריע. שביט ואילן. שביט מהבלוג של שביט, שאני התמכרתי, תחשבו בגוגל הבלוג של שביט, וזה אין תכנים כאלה ואהבה ונתינה כזאת. יופי, אז אתם, וגם שבוע שעבר הייתה פה דקלמור, ובקיצור, אם אתם רוצים לבוא וככה לחוות איתנו את הבוקר הזה, יש פה אנרגיות ממש ממש טובות. אתם מוזמנים, צרו איתנו קשר, כמובן בתיאום מראש שנדע שאתם באים, כל יום חמישי ב-9. עד 10:30. יופי, נהדר. וטיפים. אפשר לשחרר אותם עוד איזה טיפ וזה... לא רוצים לשחרר אותך. מה? אנחנו לא רוצים לשחרר אותך. איפה היינו? לא, יש לי סדנה בערב שאני עוד... וואו, נכון. בערב אני עושה את הסדנת זינוק סיציליאני, אז אני צריך עוד להכין. אני רוצה לתת לכם עוד טיפ. דיברנו על שינוי מציג, אוקיי? אז איפה רשמתי את זה פה רגע? שני טיפים, טיפ בחצי, בסדר, תן לי דקה. קודם כל, תהיו אכזרים. מה זאת אומרת תהיו אכזרים? יש רעיון מגניב, הוא נראה לכם מגניב, אבל מה? הוא לא משרת את המסר השיווקי, הוא לא משרת את המטרה השיווקית שלכם בכאב לב אדיר, אל תעשו אותו, או שתעשו אותו לצפייה משפחתית בשנות היובל למשהו. או שתשמרו אותו, ויכול להיות שיום אחרי זה... זאת אומרת, תבחנו בעיניים אמיתיות, המטרה שלכם, המטרה הסופית שלכם, היא לשווק מוצר את השירות שלכם. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אתם עסק, אוקיי? אז אפשר מאוד להתאהב ברעיון או בסרטון שעשינו, אבל צריך להיות מאוד מאוד עם היד על הדופק, לראות האם זה משרת את ה... את מה שאני רוצה זה, אם זה מעביר נכון את המסר שלי. הטיפ הנוסף, מעבר לשינוי מציג שדיברנו על זה, תחשבו גם על שינוי מקום, אוקיי? עדיין זה יכול להיות בטוקינג הד או בזה, תחשבו על איך לעשות טוויסט, להוציא את הסיטואציה מהמקום המתבקש שלה, אוקיי? כן. את מסתכלת בי במבט של מה המשוגעת הזאת רוצה. לא, לא, לא. זה הפירוש שלך. כן. תחשבו דימויים, אוקיי? מה שלי מאוד עוזר, למשל בסרטון של המגדת עתידות, מה שלי מאוד עזר, ואני אתן לכם טיפ, מה שלי מאוד עזר, תחשבו בדימויים, אוקיי? סתם איך הגעתי לסרטון למגדת עתידות, שתבינו איך חושבים אסוציאטיבית. הרי במקור עשיתי באמת סקר, עשיתי סקר בין קהל המנויים, מה הם רוצים, מה הבעיות וכדומה, אוקיי? קיבלתי את התוצאות של הסקר, אוקיי? אז הסרט השקה היה אמור להגיד, יש לי את התוצאות של הסקר, לפי הסקר עכשיו אני יודעת סוף סוף מה אתם צריכים. אז רגע, אני יודעת מה אתם צריכים, פתאום המוח שלי עבר לבעצם אם אני יודעת, אני קורא את המחשבות שלכם, אני בעצם כמו כל הקלפים, טה-טה-טה-טה-טה, ומשם הגעתי למגדת עתידות, קוראת את תוצאות הסקר מתוך כדור בדולח, אוקיי? תחשבו בדימויים, זה כמו זה. ואז אתם יכולים את הסרטון שלכם מעולם הדימויים. אתה מעיף אותי מהשידור? תכף, עוד רגע. מה? לא, זהו? אני יכולה להמשיך עד מחר? לא, אז כן. תראו, ככה כמה דברים. קודם כל, הבטחנו להם פרסים, אז תכף אנחנו נגיד, פרסים. אבל לפני כן, אם במקרה שכחתם, בראש הדף יש כפתור לייק. זה הזמן ללחוץ עליו, וכן, תלחצו לייק. לייק, ישבתם איתנו, אהבתם, נהניתם, 97 אנשים, קודם כל כפיים לכם, 97 אנשים. זה המון המון אנשים, זה המון. הם עובדים אנשים, אתם יודעים מה קורה פה. הם עובדים, הם משתלמים ולומדים והם יעשו כסף מהסיפור הזה. דבר שני, פרסים, כן. אז אנחנו ככה, תראו, שלחו לנו סרטונים, שלושה סרטונים, וזה שלושת האנשים שאנחנו ניתן להם את הפרסים, אפילו... למרות שלא הספקנו להראות את הסרטונים האלה, אבל אנחנו נפרגן להם רק בקטנה, אקראית. אוקיי, הכי טוב. ככה יד הגורל. יצא. אז זהו, אז ככה, אז אני... סליחה, אני שכחתי איך קוראים לך.
תדיחה שלי, שם עוני, אבל אנחנו נברר, זה הסרטון שלך, השנה הכל מסתדר לי. זאת גילה פז, לא? באוכל גילה פז, גילה פז. בטח. סליחה גילה, גילה. גילה, את תקבלי, מה הפרסים שלנו היום? מה הפרסים? כן. תביא את הבומבוניירה. בלונים. ככה. קודם כל, גילה, את תקבלי מקום חינם. בסדנה שלנו של איך לכתוב תסריט שיווקי שמביא לקוחות. את תקבלי מקום בזה. ורוזין, את רצית סדנה מוקלטת. אתה היום מנהל את העניין. כן, כן. ורוזין, תתן לכם סדנה מוקלטת של 3 שעות בכתיבה שיווקית. את תקבלי את ההקלטה של הדבר הזה. גילה, תצרי איתנו קשר אחר כך עם שני במשרד, בצ'אט, בפייסבוק, איפשהו, תני לנו את הפרטים שלך כדי לזרום עם זה. דבר שני, רונית בן ארי, אבן הקסמים על ההזדמנות בחיים, אנחנו לא נספיק לראות את הסרטון, סליחה רונית, אבל גם את תקבלי את הכרטיס לסדנה שלנו ואת ה... 3 שעות של הרצאה מוקלטת בכתיבה שיווקית של רוזין, וגם רות טרגנו, מה עושים בערב שבועות. חבל שלא ראיתי את הזה. כן. נראה, מה זה? הסרטון, את רוצה לשים פליי? מה אכפת לנו? הם פה, הם שבועים שלנו. אז כאילו, אבל... הם שלחו דברים מעניינים. שלחו דברים מאוד מעניינים, אבל אנחנו פה כבר ב... אוקיי, אין בעיה, אין בעיה. טוב. אנחנו נראה את הסרטון. אז אתם מוזמנים, נשלח לכם את הלינקים לסרטונים האלה. אתם בעצם שלחים אותם בצ'אט, אבל כבוד, ריספקט, רות, גם את תקבלי כרטיס כניסה לסדנה שלנו, כתיבה שיווקית, כתיבת תסריט שיווקי אפקטיבי. שמביא לקוחות, ואת ההרצאה של רוזין המוקלטת, 3 שעות של כתיבה שיווקית. זהו, ושבוע הבא זה שבועות, לא שבועות בדיוק, הילדים בחופש, אבל זה לא חג, כן חג, ואנחנו נעשה כנראה שידור, אנחנו לא ממש סגורים על זה. שבוע אחרי זה אני במילואים, גם עוד לא ברור מה יהיה, אולי אני אשדר מאיזה ג'אבל כלשהו. תחת ההסוואה. כן, מתוך ה... זה יהיה מעניין. נראה מה נעשה עם כל הסיפור הזה. בקיצור, אז יהיה מעניין, יהיה צחוק אם תשארו איתנו, ונתראה בשבוע הבא. נכון. כן. נהניתם? שתפו בדף הפייסבוק שלנו. אתם מוזמנים לשתף, אתם מוזמנים לכתוב לנו הערות, כל מה שעולה לכם, דברים טובים, דברים לא טובים, דברים לשיפור, הצעות לשיפור, אנחנו מאוד מאוד נשמח לדעת, אנחנו במגמת שיפור כל הזמן. כן, שאלות ועניינים בדף הפייסבוק שלנו, כן, נכון, שאלות וכאלה, ישר לדף הפייסבוק, אנחנו רואים אותו דבר כמו אימיילים, אבל פשוט שם גם כולם יכולים ליהנות מהתשובות שלכם. בואו נעביר את הדיון לשם. ענה לפעולה. כן. זהו. יופי. הקופון, הם יודעים איפה הם מקבלים אותו. הם ראו אותו בשידור, כן, כן, פיקס. אז תודה רבה לכם, כמו תמיד, נעמתם לי מאוד, וכמובן, גם אתם נעמתם לי מאוד. גם את רוזין, אל תלכי. יאללה, טוב. תסגרו ונתחבק. ביי.